שלום לילך, המאמנת שלנו בפינה השבועית באתר חיפה חיפה, מה שלומך? תודה רבה. אנחנו מקבלים המון פניות מהמצופים ששואלים שאלות בסיסיות, ורצינו ככה לשאול אותך, מה זה אימון אישי? אימון אישי זה דרך להשגת יעדים ומטרות בחיים שלנו, כאשר כל דבר שאני רוצה לעבוד עליו בכל תחום בתחומי החיים שלי יכול להיות מטרה לעבוד עליה, נושא לעבוד עליה בתהליך כזה של אימון אישי. אוקיי, מילת המפתח היא שינוי? זאת אומרת, כל מי שרוצה לעשות שינוי יכול לעשות אימון? כל מי שרוצה לעשות שינוי, בחינה מחדש של דברים, שיפור, בדיקה מחדש של הדברים שהוא רוצה להשיג בחיים או לשפר, כן. וזה נכון לכל תחומי החיים בעצם? כל תחום שאני רוצה לעבוד עליו, נכון. אוקיי, ואיך זה מתבצע בפועל? בפועל הפגישות הן חד שבועיות, זאת אומרת פעם בשבוע יש פגישה אישית איתי, שעה ויום שעה קבועה, יום קבוע, כאשר אני מאמינה שרוב העבודה באמת והעשייה והאימון האמיתי מתבצע בין המפגשים. זה דבר שהוא ייחודי לקואוצ'ינג, זה דבר מאוד מאוד חשוב, כי אני מאמינה שצריך לבסס את הדברים, צריך לבוא ולבחון אותם ברמת הביצוע שלהם בשטח. זאת אומרת שאם אני רוצה לעבוד על משהו אז אני הולכת שם לבדוק את זה, איך זה דברים קורים, ואם זה לא עובד אז אנחנו חוזרים לתהליך ובודקים את זה. אוקיי, זה אומר שאני קובעת איתך יום בשעה ספציפית, אנחנו נפגשות, נותנת לי משימה, אני הולכת עם זה הביתה, מבצעת, חוזרת, ואז אנחנו מנתחים את מה שקרה. ומשם מסיקים מסקנות לטיפול עצמו. נכון. לאימון עצמו. לאימון עצמו. אוקיי. אז מה התפקיד של המאמן בכל הסיפור הזה? זאת אומרת, זה הרבה עבודה שלי עם עצמי, מה התפקיד של המאמן? התפקיד של המאמן זה לקחת בעצם את הדברים שתמונים בך, את המשאבים שיש לך כבר לטובת המטרה. עכשיו, יש הרבה מצבים שאנחנו נמצאים בסוג של לופ מסוים, שאנחנו תקועים, יש לנו כל מיני גורמים שמעכבים אותנו, באמת לבוא ולבצע את הדברים האלה ולהגיע לאותן מטרות, אחרת היינו צריכים לעשות את זה לבד. אנחנו צריכים לפעמים מישהו, הרבה פעמים אנחנו צריכים מישהו שיבוא ויקח אותנו לשם ויכוון אותנו למקום הזה. סוג של מכוון מהצד, נכון, בעצם. נכון. אוקיי. את יודעת, בעולם שלנו היום, כל הלחצים והיעדים, טיפוליות זה איזושהי מילה מאוד פופולרית, ויש כל כך הרבה סוגי טיפול. במה האימון שונה מטיפול, או אם זה סוג של טיפול, ומה היתרונות שלו על טיפולים אחרים? אז קודם כל, שאלה טובה מאוד, אנשים מאוד מאוד מתבלבלים וטועים בין טיפול לאימון, אז אימון לא מתנהל כמו טיפול, זה לא שיחות נפש, אין פה תעניין לזה. זה לא פסיכולוג. ממש ממש לא, okay. יש הרבה דברים שמבוססים על כל מיני דברים שקשורים לפסיכולוגיה, אבל זה לא מתנהל כמו פסיכולוג, וזה גם לא המטרה. המטרה זה לקחת איזושהי מטרה שאני יכולה בטווח של 3-4 חודשים לבוא ולהגיד, השגתי אותה, משהו שהוא ספציפי, שהמטרה שלו זה לבחון איך אני מתקדמת לרמה הבאה, ולא לעבור לראות מה היה לי בילדות, אלא משהו שהוא הרבה יותר פרודוקטיבי קדימה. זאת אומרת, קדימה. הווה עתיד, לא הווה עבר, עתיד. לא חוזרים אחורה, לא חוזרים קדימה. אחורה, חוזרים קדימה. אוקיי, את עושה את זה כבר די הרבה זמן, ואני מניחה שיש לך המון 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 סיפורים ודוגמאות. בואי תני לנו איזושהי דוגמה אחת להצלחה שחווית עם מתאמן. אני יכולה, טוב, האמת היא שכל תהליך בפני עצמו זה דוגמה שהיא דוגמה טובה, כי כל תהליך יש תמיד משהו שמשתנה ומשתדרג, אבל אני יכולה להגיד לך דוגמה אחת, על בחור בן 24 שהגיע אליי מאוד מאוד מוטש, חסר אנרגיות, בלי כוחות, תקוע, לא מרוצה מהעבודה, קם בבוקר עייף, משהו שם תקוע. אז אחרי שבאנו ובחנו בתהליך את הדברים ובחנו למה הוא תקוע ומה מקשה עליו ומה מעכב אותו, הגענו ביחד למסקנה שמקום העבודה שלו לא מקום שמתאים לו. ומאוד מאוד היה לו קשה לעשות את השינוי הזה לבד, הוא היה צריך מישהו שככה ידחוף אותו ובאמת יוביל אותו לשינוי הזה של מקום העבודה. ואכן הוא שינה את מקום העבודה שלו לכיוון אחר לגמרי, וגם בחר ללכת אפילו לכיוון של לימודים, משהו שהוא בכלל לא חשב שהוא מסוגל ויכול. וזה משהו שקרה בעקבות ההתחזקות שלו מהתהליך הזה. זאת אומרת שזה דברים שבעצם נמצאים אצלנו, והמאמן פשוט מציף אותם החוצה. נכון. מעלים אותם למודעות ובוחנים אותם מחדש. אנחנו כמעט ולא עושים את זה לבד. תחשבי כמה פעמים באת ובחנת את הדברים לבד עם עצמך. בתהליך אימון הבחינה הזאת היא קורית, ותמיד משהו קורה ככה כשעושים חשבון נפש מדי פעם, פעם בשנה, ביום כיפור, בדרך כלל. גם זה לא אצל כולם. לא אצל כולם. כשרואים סרטי וידאו וכאלה. אוקיי, אנחנו בכל זאת בפינה השבועית שלנו. בואי תנו איזשהו טיפ ככה לשבוע הקרוב. טיפ, משהו שאני עושה מדי בוקר. כמה קצת יותר מוקדם. קצת יותר מוקדם, כמה דקות יותר מוקדם. ובאמת חושבתי עם עצמי, לוקחת קצת פאוזה של כמה דקות בשקט וחושבת איך אני הולכת לעבור את היום הזה. האם היום הזה הולך להיות יום טוב,
שאני אהיה יעילה בו, שאני אשיג את הדברים שאני רוצה לעשות, שאני אבוא ואני אחייך ולא, ודברים לא יצליחו להצבן אותי, או שאני יכולה, את יודעת, לבוא פשוט ולהגיד, להעביר את היום לגמרי. אוקיי, בדיוק. זאת אומרת, זה... ככל שאני אתכוונן לשם, זה יקרה. זה מגמה של תחשוב טוב יהיה טוב. נכון. אוקיי. נשמע טוב, אני אנסה את זה. תודה לילך. אתם מוזמנים להמשיך ולהיות איתנו אחת לשבוע בפינה של השבועית של לילך. ושומעים למייל. והחכמנו. תודה, שיהיה יום טוב. גם לך, תודה.